היי בנות, אז כן, הנה הגענו היום לעוד סרטון. אז אם אתם שאלות בגלל הקטע שיש לי על הראש, אז לא היה לי יום הולדת, או יש לי עכשיו, אני אחזור לכם סרטון על יום הולדת. לא, ממש לא. הסרטון היום הולך להיות סרטון על מוצרים שאני קניתי, ואני הולך לעשות עליהם סקירה היום בעצם. אבל אם אתם שאלות מאיפה זה בא, אז כן, מי שלא יודע, אתמול היה לי אירוע, וכנראה שאני פשוט לא צילמתי ולוג, כי לא היה לי כל כך זמן. אז לא יצא לי לצלם ולוג, אבל קיבלתי את זה מאירוע שהיה לי פשוט חתונה של חברה של... לא חברה שלי, חברתו של אמא ואחותי כאילו. אז כן, ומישהו שאל אותי מאיזה נעלי עקב הלכתי, אני פשוט שאראה לכם אותם. כפי שאתם כבר בטח יודעות על בטוח. הלכתי עם שחור, כזה. הכאב שלו הוא סבבה. אני לא רוצה ממש גבוה כי אני לא אוהבת, אבל כן, אז זה לא משנה כרגע. זה פשוט... אפשר להעיף את זה. טוב, אז שיניתי פה טיפה את התאורה, שיהיה יותר בסדר. מקווה שהאור לא יפריע לכם, הראש שלי יסתיר אותו. ואני מקווה שזה לא יפריע לכם שאני אשים את הקטע הזה כל הסרטון, כי פשוט אני אוהבת אותו. זה היה ממש חמוד. וכן, אז פשוט אני אפסיק לבלבל אתכם ובואו נתחיל. טוב, אז כן, התיק האיפור הוא כזה, שמתי את זה לא בתוך תיק איפור כזה, שתיק שלא יאבד לי כל הדברים. אז כן, היום אני פשוט הולכת להמליץ לכם, אני פשוט פתחתי, והמוצר הראשון שנפתח לי פה האמת, זה הזה של קלאסיק, של קלאסיק קוסמטיקס, שזה כאילו בא פה ביחד עם סומק פודרה, אני לא זוכרת כל כך, פשוט הלך כאילו, זה פשוט הלך, נגמר, ופה יש מלא צלליות. אז ככה, כתוב כאן מאחורה, טוב, זה מספר 16 מי שרוצה לקנות, אני ממליצה על זה בטוב ורע. כן, האמת שזה טוב, זה לא שומר לאורך כל הזמן, אני שמה את זה, לא ליום יום, אני שמה את זה שאני הולכת נגיד לשעתיים בחוץ, לא יותר מזה, אולי 3 שעות זה הכי גג, לא יותר מזה כי זה לא ממש מחזיק מעמד, זה יורד תוך כמה דקות וגם אין לזה כל כך פיגמנט, אז כן, זה המוצר הראשון שלי, לא ממליצה עליו, אבל הוא חמוד לכמה שעות, לא יותר מזה, אז בואו נעבור פשוט המוצר הבא. טוב, המוצר הבא הוא מברשת של ביוטיקר, של ביוטיקר, שהיא כזאת, היא די נעימה, היא סבבה כזה, אבל אני לא אוהבת אותה כל כך, היא פשוט מתקשה עם הזמן. איזה מספר, מספר 125 של סומק או ברונזר או מייקאפ, מה שאני משתמשת בזה בתור ברונזר ופודרה, אני ממש מאוד אוהבת את זה. כן, זה כזה, אני מאוד אוהבת להשתמש בה, אבל לפעמים אצל השערות ואני לא הייתי ממליצה לה. המברשת הזאת עדיף תקנו מחברה באמת מוכרת ומחברה כמו מק למשל, או יש מלא מקומות שתקנו, יש סופר פארם, יש מלא מקומות. אני של ביוטיקר, לא נראה לי שאני אקנה אותה שוב, אבל כן, זה חמוד למתחילות, אפשר. אז כן, בואו נעבור למוצר הבא שלנו. טוב, הדבר הבא זה צלליות שהן כמעט גמורות, האמת, אז אם הן גמורות אתם מבינות למה. אז פה יש עוד טיפה, פה יש, כבר יש בקצוות רק, פה זה לגמרי נגמר, ופה יש הכי הרבה, שכמעט לא השתמשתי בחום. אז הצלליות הן כאלה, ככה הן נראות, זה פשוט נגמר, וזה של החברה, סליחה, של חברת Ace Shadow, כן, של Ace Shadow, וזה חברה, זה חברה שהיא סבבה, כן, והיא מאוד מאוד טובה. אז כפי שאתם יודעות, כפי שאתם רואות, גמרתי את שתי הצלליות האלה כמעט, כי פשוט הן היו הצלליות הכי טובות, פשוט גמרתי אותן, הן נשמרו לי לאורך כמעט כל היום, אז אני השתמשתי בהם ליום לעבודה, גם בזאתי כמובן, שהיא כבר נגמרה ואין בה שום דבר. ובצללית הזאת אני משתמשת רק טיפה כל יום, כי להשפיץ של העין, לקהויות, בקטנה ובחום אני לא משתמשת כי הוא לגמרי לא טוב. אבל שווה לקנות את הפלטה הזאת, שווה לגמרי, ואחרי שזה באמת כל הפלטה אפשר להוציא את החום ולהביא למישהו בתור דוגמית שינסה, זה לא משנה, אפשר גם לזרוק את זה, לא חייב, אבל כן. ממליצה בחום על הפלטה הזאת. אני לא יודעת מספר זה האמת. כתוב פה
קולורנו 70, 71, 72, 73, 74. אולי זה יכול לעזור במשהו, אז כן, מאוד ממליצה. בואו נעבור לדבר הבא שלנו. טוב, אז המוצר הבא שלנו הוא בעצם עוד מברשת של ביוטי קר, שזו המברשת הזאתי. שהיא מברשת כאילו שהיא הולכת ככה, ככה, ולא ככה, ככה. אז כן, מברשת מביוטי קר רגילה, שמשתמשת בליינר לקו המים, לא לקו המים, סליחה, לקו המים מתחת לעין, ולמעלה מהעין, לצלליות, לטשטוש גם לפעמים של הצלליות. אז כן, זה מספר 216. אני האמת לא ממליצה עליה, למה? כי זה פשוט זוועה, זה למה. אם אתם שאלות, זה פשוט מתפרק, זה ממש ממש לא טוב, אני לא ממליצה על דבר כזה. כן, אני לא ממליצה, בכלל לא. אז מי שרוצה יכול לקנות, אבל אני לא ממליצה על זה. וזהו, זה מה שיש לי להגיד על המברשת הזאת. אז כן, בואו נעבור פשוט לדבר הבא שלנו. טוב, אז המוצר הבא שלנו הוא מוצר פשוט שלכל אחד יש בבית נראה לי. מי שמתחיל כמובן להתאפר וכל אלה, ומי שלא אז אין, סתם. בואו נפסיק לחפור. אז בקיצור, הדבר הוא המייקאפ של לוריאל פריז. כן, של לוריאל פריז. לוריאל פריז של מייקאפ True Match של לוריאל פריז. כן, ואין לי מה להגיד עליו. וזה מספר N4. זהו, מספר N4. וזה הצבע שלו. צבע יחסית די בהיר. כן, אז המלצות עליו מאוד מאוד טובות. אני פשוט חולה על החברה לוריאל פריז, זה דבר ראשון. ודבר שני, אני מאוד מאוד אוהבת המייקאפ, הוא מאוד מתאים לגוון העור שלי. אני ממש ממש אוהבת את הבחירה שאני עשיתי לפחות. לפי דעתי הוא מושלם, ויום יום אני פשוט משתמשת בו. אז כן. ובואו נעבור פשוט למוצר הבא. טוב, הדבר הבא זה הולך כאילו עם המייקאפ, שפשוט הספוגדת אותי שאפשר לקנות את זה בחבילות, ב4 שקל, ב2 שקל אפילו, אז כן, זה לא קשור. אז המוצר הבא הוא פודרה של ביוטי קר, אני ממש ממש אוהבת את האריזה, היא פשוט נפתחת ויש בה מראה גדולה, אוי, ונפל הספוגית, וזה כזה פודרה כזאתי, והיא פשוט מושלמת, והיא מראה ענקית שאפשר לראות, וזה מספר 07, פודרה במקרם קטיפתי, נג סייק פיניש פאק for that. פשוט מושלם, אבל הבעיה, הצבע היה מושלם, האריזה הייתה מושלמת, אבל כמובן זה ממש ממש לא טוב. זה עשה לי חדשקונים, אז לא ממליצה על הפודרה הזאת בחום בכלל לא. היא פשוט עשה לי חדשקונים ואני לא ממליצה כי אני לא אוהבת אותה. אז כן, לא נראה שאני הולכת להשתמש, ופשוט היא חדשה לגמרי, לא השתמשתי בה נראה לי איזה הרבה זמן, ואני לא יודעת למי אני הולכת להעביר אותה. ממש לא יודעת, אני רק צריכה להזהיר שזה עושה חדשקונים, לי לפחות עושה חדשקונים, אז כן, לא ממליצה. אז בואו נעבור פשוט למוצר הבא שלנו. המוצר הבא זה אודם של חברות ספריינס, סליחה, זה לא החברה הזאת, זה הצבע, הצבע זה ספריינס, זה החברה, זה כזה, משהו מוזר כזה, זה 3 קווים ובאמצע נקודה, זה הצבע שלו, הוא פשוט חצי גמור, אז כפי שאתם יודעים, הוא ממש ממש טוב, יש לו לחות, אני אתן לכם טאצ'אפ, יש לו לחות נהדרת על השפתיים, יום יום מחזיק מעמד לאורך כל היום, פשוט נמרח בקלות, שיורד בקלות, וזה ממש ממש טוב, וזה הצבע שלו, הוא צבע של פרינסס, אז בכזה כתוב כאן פרינס, אז כאילו סוג של נסיכה, אז כן, בואו נעבור למוצר הבא. המוצר הבא הוא גם מודל מביוטי קר, האריזות שכולם מכירים, מספר 61, צבע שנמצא על השפתיים שלי, לי הוא מאוד מאוד מתאים, אני מאוד אוהבת אותו, הוא כזה פשוט חדש, אני יודע לא התחלתי להשתמש בו, אבל פשוט מושלם ואני אוהבת אותו, ויש לו לחות אדירה, ברמת נראה לי, זה האודם היחיד שאני אהבתי בביוטי קר, ולכן קניתי 3 מהצבע שלו, שלא ייגמר לי, ואולי זה בקולקציה חדשה גם טובה, אז כן, וזה הצבע שלו, וזה צבע פשוט ממש מושלם, וזה על השפתיים. לחות מושלמת, וכן, אני אכתוב את זה עוד פעם, וממליצה על זה בכל. ונעבור למוצר הבא. המוצר הבא הוא מאוד חבל שאתם מכירות, מסקרה. לרוב. מסקרה, אוקיי. מסקרה שחורה, גם אותה לא קניתי מזמן, אבל כפי שהבנתם,
זה מספר, זה עלה לי 5-6 שקל, חרא של צלליות, 6 שקל על אריזה כזאת קטנה, לא יודעת למה, אבל זה לא משנה, אני דווקא לקנות פלטה שלמה, אבל אם אתם רוצות לעשות מזה איילנר ג'ל, זה פשוט מושלם לעשות מזה איילנר ג'ל, ואם אתם רוצות שאני אעשה לכם את המדריך, תכתבו לי למטה ואני אעשה לכם את המדריך. אז כן, אני אעשה לכם את המדריך, וזה הולך להיות, זה שחור, שאפשר לעשות עם זה איילנר ג'ל. אז כמובן, אני קונה פלטה מסקרה, שזה פשוט להיות מושלמות מסקרה, אני אוהבת, אבל על זה לא ממליצה בחום ביחידות, זה לא ממש כזה טוב. אבל יש בהמון צבעים, ויש צבעים שהם כן טובים, והם מאט, ומבריקים, ומלא דברים. אבל את השחור, אל תקנו. אם אתם רוצים, תקנו אותו בבודד, לעשות איילנר ג'ל. אז כן, לא ממליצה, ולא נראה לי שאני אקנה עוד פעם. בואו נעבור למוצר הבא. טוב, המוצר הבא הוא גם מלוריאל פריז, האמת. כן, מלוריאל פריז זה המסקרה. כן, והיא מסקרה פשוט מושלמת, והיא עומדת להיגמר לי, אבל זה בסדר. יש לי עוד 3 חבילות, אז לא כזה אכפת לי. פשוט, זה כזה מושלם, זה פשוט כזה חצי עגול כזה, וזה מושלם לגמרי. אני ממש אוהבת את זה. מושלם, אז כן, זה מספר 6. זה מושלם, ממליצה בחום, ואני אקנה פשוט עוד אחד. אז כן, בואו נעבור למוצר הבא. המוצר הבא קניתי עם ביוטיקר, שבטוחה לכולם יש את זה בתור מקל כזה, כמו מברשת, אז לי יש את זה פשוט בתור דבר כזה, שזה ככה, זה לריסים, וזה לגבות, וככה, וזה פשוט אוי, רגע, זה נסגר ככה, וככה פשוט מאוד קטן ושימושי, וזה מאוד טוב, ואני מאוד ממליצה על זה, ולוקחת את זה איתי לכל מקום, אז כן, בואו נעבור למוצר הבא. המוצר הבא של ג'ייד, זה, איך קוראים לזה? לא זוכרת, עשו לי טובה. איילנר, הזכרתי, איילנר של ג'ייד, זה פשוט אחד המושלמים, זה 4 ימים לא יורד לך מהפנים, 4 ימים, לא משנה איך תשתפי את זה עם סבון של פנים, לא ירד לך, זה לגמרי חברה מושלמת של איילנר, פשוט חברה מושלמת, ואני פשוט אקנה את זה עוד פעם, אז ממליצה בחום. בואו נעבור למוצר הבא, ונראה לי שהוא האחרון. אז כן, זהו המוצר האחרון, צדקתי אכן. מביוטיקר כמובן, הברונזר שלהם. אופסי, נפל לי, הכל נופל לי מהידיים. הברונזר שלהם בצורת הסמיילי. שמש שמאוד מזכירה את ה-Water Nace של מק, אני חושבת שזה זה, או שזה לא זה. חברת מק. כן, אבל רק בחברת מק יש שמש אחרת נראה לי, לא כזאתי, וזה פשוט מספר 02, ברונזר מינרלי, נוסחה מינרלי לא טאלק, טין ברונזר. אוקיי, מה עוד אפשר להגיד? לא יודעת, טוב. one top ברונזר. טוב, אז זהו. אז כן, ברונזר מאוד חמוד, לי הוא טיפה היה יותר מדי חום. וכן, הוא לסדר לי על לחיים, אני לא ממליצה בחום, אבל זה ממש חמוד. אולי אני אקנה את זה עוד פעם, אולי, אבל בינתיים נחכה שזה ייגמר, אז כן, בינתיים זה עוד לא נגמר. והיה לי עוד ברונזר שהוא היה שבור והיה כאילו ריק, והחצי והוא שבור, אז עשיתי ממנו חדש, ומי שרוצה לדעת איך עשיתי את זה, תרשמו לי למטה ואני אעשה לכם את הסרטון. אז כן, אז זהו היה המוצר האחרון. כן, האם אני ממליצה עליו? לא כל כך. כן, רק למתחילות. כן, למתחילות מאוד ממליצה, אבל תיזהרו, זה טיפה עושה חשקונים. להיזהר. אני לא אקנה את זה עוד פעם. טוב, אז זהו היה הסרטון. מקווה מאוד שנהנתם. אם אהבתם תעשו לי לייק ותשתפו עם חברים. ואני מקווה מאוד שנהנתם. נפגש בסרטון הבא. ביי!